שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-13 ל-20 ביולי 2019. כאן אני מדבר על המרק השמימי שכולנו אוכלים ממנו בדרך זו או אחרת, ואם זה זמן טוב ל-X או ל-Y ואיך כדאי להעביר את השבוע הקרוב. אנחנו בשבוע של ליקוי ירח, חלקי אמנם, אך ליקוי ירח שנמצא בעל ישראל בדיוק. כלומר, שימו לב, הירח המלא שעומד לעבור ליקוי נמצא ממש מעלינו. אז הליקוי שאנחנו נרגיש אותו יותר מליקויים אחרים לאורך השנה, בגלל שהוא עומד מעל ישראל. ומה זה אומר בכלל שיש ליקוי מעל ישראל? מה זה אומר שאנחנו בישראל נמצאים תחת ההשפעה של הליקוי הזה? ואיזה סוג של ליקוי זה הולך להיות? על זה נדבר הפעם. אז בוא נתחיל עם הימים ונגיע אל הליקוי. האנרגיות מתגברות לקראת הליקוי הזה. ואם אתם מרגישים שאתם קצת מאבדים את עצמכם, שאתם קצת לא מוצאים את הדרך כרגע, או איבדתם את תחושת הביטחון לרגע, זה בסדר. הדימוי שאני נותן פה לרגעים הפלוטוניים מאוד, שאנחנו עוברים אותם כרגע, זה שזה זמן טרנספורמטיבי וצריך להתיר לעצמנו להשתנות. כמו המערבולת שזורקת אותנו בצד השני, אנחנו לא יכולים ממש להילחם בזה, ועדיף שנשמור את כוחותינו ואת האוויר שיש לנו ונצלול. נצלול כדי לדעת שאנחנו עולים שוב, לא כדי להישאר שם למטה. עוד דימוי שאני נותן זה הצוללות האלה. אתם מכירים את הצוללות הקטנות שיורדות היום ממש למעמקים שנראות כמו בועה, יורדות לתחתיות הים עם חוקרים בתוכם שמצלמים דברים מופלאים ומגלים דברים שלא ידענו, שהיו מתחת לפני השטח. אבל הם לא נשארים שם במצולות, הם עולים חזרה למעלה כדי לחלוק את הידע, לחלוק את התובנות ולשנות בעקבות זה את מי שאנחנו. כלומר, יש פה ירידה לצורך עלייה, ממש כמו יוסף שנידון לבור מאחיו בעקבות התנהלותו הלהטבית, אך לאחר מכן נהיה נסיך מצרים. וכמובן שאני משתמש כאן במושג הזה כמטאפורה, ואילו משפחתו שבאיזשהו מקום נותרה מאחור, נותרה מאחור גם בקונספט, בהתנהלות שלה מול העולם, מול המציאות, הייתה זו שבאה לבקש ממנו את סיועו ועזרתו בהמשך הדרך. כלומר, היה בידו בעקבות חוסר ההתפשרות שלו על מישהו ומשהו לסייע בסופו של דבר גם לאהובים עליו ביותר. וזה משהו שחשוב שאנחנו נזכור, כשאנחנו עוברים את התהליך הזה, מפחיד וסוער ככל שיהיה, אנו עושים את זה לא רק בשביל עצמנו, אנו עושים את זה גם כדי שנלמד להיות נכונים, מדויקים וטובים יותר אל הסביבה, שנוכל להצמיח פירות טובים יותר אל הסביבה. אנחנו כולנו קשורים, או כמו ש הלקוטה אומרים את זה, מתקויהו יסים. כולנו מקורבים. כלומר, כולנו קרובי משפחה. We are all related. אין שום דבר נפרד. אז הימים האלה מאוד טרנספורמטיביים. הליקוי הזה הוא בצמוד לפלוטו. זה אומר פלוטו הוא שליט עקרב, והוא הכוכב שאחראי על טרנספורמציה, אחראי על המערבולות האלה, אחראי על הכניסה למתחת לפני השטח כדי להבין משהו שמשנה אחרי זה כשאנחנו עולים חזרה למעלה. שמשנה אותנו. והשמש תעמוד בדיוק מול אותו פלוטו ב-14, יום ראשון. שימו לב, לא להיות דרמטי מדי ביום הזה, לא לעשות הרים מעכברים. אלה יומיים רגישים, יום ראשון, יום שני. ביום שני הירח במעובה לחירון. אז ממש לשים לב לרגישויות שלנו ולא לתת להן להפעיל אותנו, במיוחד במערכות יחסים עם משפחה ועם האהוב או האהובה שלנו. זה זמן קריטי במיוחד.
זמן שבו ביום רביעי, ה-17 לחודש, בזמן הליקוי, ונוס תעמוד מול שבתאי, שבתאי הוא השופט, ונוס אחראית על מערכות היחסים והסיפוק שלנו, גם המוניטרי שאנחנו מקבלים בחיים, גם העבודה והכסף. וכששבתאי בא ובודק עניינים ככה ממולה, בעצם אנחנו חווים שעת מבחן, ואנחנו נדרשים להסתכל על המציאות כפי שהיא, לא כפי שהיינו פוחדים שהיא עלולה להיות, ולא כפי שהיינו רוצים שתהיה, ולהתחיל לעבוד איתה. להתחיל לעבוד איתה, ובעקבות זאת באמת להגיע אולי לרמות סיפוק חדשות. אנחנו צריכים לשחרר קצת, להבין מה צריך להשתנות במערכת כדי שיהיה יותר סיפוק אישי, יותר ערך אישי, יותר ערך ממערכות יחסים ומאהבה. הליקוי עצמו יהיה ממש ב-21 בלילה שבין ה-16 ל-17 לחודש. אם מישהו רוצה לראות את הירח קצת הופך לאדמדם, אז אלו הזמנים. יום רביעי עצמו יהיה לו אנרגיות מאוד מאוד מיוחדות. כלומר, זה זמן מצוין לעשות איזה טקס, איזושהי התקדשות אישית. אתם תרגישו את זה. אתם תרגישו את הזמן מרחב המעוות בזמן הזה. ואפשר לנצל את זה, להשתמש בזה, כדי לעשות התקדמויות אדירות בזמן הזה. ותעזבו אותי בשקט ממרקורי בנסיגה. אני רוצה לספר לכם שמרקורי בנסיגה עבור הרבה מאוד אנשים זה זמן שדברים נסגרים. אנשים שהססניים בדרך כלל, אנשים שלא פועלים מספיק מהר ומספיק יעיל. כשמרקורי בתנועה רגילה דווקא משתמשים בזמנים האלה, כמוני, לסגירה של עניינים, לסגירה של חוזים, לסגירה של עסקאות, להתקדמות קדימה. וכל מה שצריך לעשות, תפוך חמסה, זה להיות יותר דקדקנים בפרטים, כי ההיגיון שלנו לא פועל באופן רגיל. אבל אם ההיגיון שלנו גם ככה, יש לנו טענות לגביו, אפשר לנצל את הזמנים האלה. אפשר לנצל את הזמנים האלה. אז היום הזה, 17 לחודש, גם ה-18 לחודש, ימים מאוד מיוחדים, תרשו לעצמכם לצאת מהקופסה, לצאת מהריבוע, להיות אחרים, להיות האחרים שהייתם רוצים להיות בעתיד. רגע לעזוב מאחור את מי שאתם ואת מי שהייתם, ולתת למשהו פנימי להשתנות. לשים את הפילטר הזה מול העולם, ביניכם ובין העולם עוד פעם, ולראות שוב מה מחלחל פנימה. כשאנחנו ילדים, אנחנו עושים את התהליך הזה באופן טבעי. לא מעניין אותנו החדשות, או מה המבוגרים מדברים, מעניין אותנו מה שמעניין אותנו, מה שנגע בנו רגשית, זה מה שאנחנו מתעסקים בו. אבל ככל שאנחנו מתבגרים, המנגנון הזה נשחק, אנחנו שוכחים ממנו, שמים אותו בצד, ואנחנו מביאים את האפורים אל פנימה. פתאום אנחנו מוצאים את הבית שלנו מלא בכל מיני דברים שחשובים נורא לשכנים או לחברה, אבל אנחנו לא באמת מרגישים אליהם כלום. ואז צריך לעשות ניקיון ולשים את הפילטר הזה מחדש ולראות מה חודר. לראות מה באמת הופך להיות חלק ממני רגשית, אותנטית. אלה הזמנים של הליקוי. יום חמישי עצמו, לא להיות אגרסיבי מדי, לא לדחוף קדימה חזק מדי, לא להיות חסרי סבלנות. יש גם מרובה לאורנוס, גם מולות למרס. מהירח. הערב עצמו יש משולש מדויק שאנחנו, וואו, עפו עליי מלא דברים עכשיו. ממש הרבה רוח. טוב. אז יש משולש מדויק בין ונוס לנפטון. אז אם זה שאמרתי לכם שזה שבוע של דברים שאנחנו רואים את המערכות יחסים שלנו ברצינות והכל, הנה מגיע סוף השבוע ויש משהו שמתחזק בשמיים. משהו שמביא המון רומנטיות דווקא, משהו שמביא סוג של נאיביות במערכות יחסים ותקווה ואמונה ויצירתיות והשראה, ואפשר שוב לנצל את זה כדי לעשות המון כיף. רק אל תהיו תמימים מדי. אם מישהו חדש נכנס לכם לחיים, לא להתאהב כמו עיוורים או עיוורות במה שאנחנו עדיין לא מכירים, לא לשגות ולעשות אידיאליזציה למצב עם המשקפיים האולטרה ורודות שלנו, לא הוורודות, האולטרה ורודות שיכולות להיות לנו בזמן הזה. אבל כן, קצת לשים ורוד בעיניים זה יופי, במיוחד בעולם שיש בו הרבה אספלט ובטון. לכו ותהנו לכם, תהנו לכם ותעשו לכם כיף.
ויום חמישי, ה-19 לחודש, מרקורי בנסיגה נכנס חזרה למזל סרטן. כולנו הופכים להיות קצת יותר מלודרמטיים ורגשיים במחשבות שלנו. כלומר, המחשבות שלנו מושפעות יותר מהחלק הילדי והרגשי בכולנו. וביום שבת, ה-20 לחודש, דווקא יום מצוין, עם אנרגיה די רגועה וכיפית, אבל יש משהו, תהליך שקורה בשמיים שהייתי רוצה לסיים בו ולדבר עליו במיוחד לקראת שבוע הבא. מאדים, או מרס, כפי שנקרא בלעז, כוכב האנרגיה הזכרית, בחלק אומרים גם אל המלחמה, הולך ומתקרב אל ג'ונו או הרה, אשתו של זאוס, מי שאחראית על נישואים ומערכות יחסים שאנחנו נאמנים בהם מאוד. משפחה גם כן. אנחנו יכולים להיות עצבניים, חסרי סבלנות, וזה זמן שמביא לריבים עם בני או בנות הזוג שלנו. אנחנו צריכים מאוד לשים לב לאימפולסים שלנו, ומאוד לשים לב לאנרגיה הזכרית, הדוחפת, האסרטיבית בתוכנו, שלא תהפוך להיות אגרסיבית מדי, לא להיות גם ילדיים מדי, ובלתי מתפשרים עם הרצונות והצרכים שלנו, בתוך מערכות היחסים שאנחנו כבר נמצאים בהם. ובנימה חצי אופטימית זו, אני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו שבוע מצוין, להזכיר לכם שמפתחים קורסים גם ממש עכשיו וגם בעוד חודש. אם אתם רוצים ללמוד איתי, זה הזמן ליצור קשר איתי או עם תמר. תודה רבה לכם, והפרטים בגלויה בסוף. תודה שאתם משתפים את הסרטונים האלה, ותודה שאתם יוצקים בהם תוכן על ידי הערות שלכם. שנחיה הרבה, נשגשג, נשמח, נאהב, ונהיה בריאים. להתראות.